סיגלית גוסטר, מטפלת מיוחדת במינה, קרמה תרפיסטית. חייתה חיים דתיים מלאים, בעקבות משבר של מות ביתה, עברה, חצתה לכאורה את הקווים, היום מטפלת בשלל כלים של העידן החדש, יוצאי דופן. היכולות שלה מתבטאות ביותה קשובה במיוחד למטופלים שלה, ויש עוד משהו שהוא מאוד מאוד יוצא דופן. המטופל שבא אליה וחושב את מחשבותיו, סיגלית רואה את מחשבותיו כאילו היו סרט על מסך של טלוויזיה. והסרט הזה יש לו גם עתיד, היא רואה לאן הסרט הזה הולך ומוליך אותנו. טוב, סיגלית גוסטר, שלום לך, את קרמה תרפיסטית. שלנו. אחד הדברים החשובים בעיניי זה שבן אדם צריך לקחת אחריות על החיים שלו. אני לא רואה שום דרך לטפל, לאפשר למישהו להגיע למקום הזה בלי שהוא לוקח אחריות. אם אני לא לוקח אחריות, אני לא יכול לבוא לאחרים בטענות, ולצערי רוב האנשים הולכים למטפלים או לאנשי מקצוע ואומרים, תנו לי מזור, תנו לי תשובה. וכולם נותנים את האינסטנט הזה. ורצו של... עכשיו, כן, כאן נכון. ועכשיו. ואני ממש שומרת את זה ומצהירה, זה לא אני. אוקיי, עכשיו שאת אומרת אחריות, זה בהכרח מוביל אותי לסיפור המדהים שלך, סיפור החיים שלך. כלומר, הרעיון הוא שאת, זה מה שאת עשית, את לקחת אחריות, אז בואי תספרי לנו. ניהלתי אורח חיים דתי. זאת אומרת, נולדת כילדה דתית לא, או לא? אני נולדתי כילדה למשפחה מסורתית מרוקאית, בת בוגרת, ובעקבות הגירושים של ההורים שלי, כנראה שהרוח פיעמה בי לכל אורך החיים שלי. עד עכשיו, זה רק משנה כיוונים. נכון, אולי, משנה... זה שינה היבט, ואני מניחה שחיפשתי תשובות, הכוונה. והחלטתי שבדעת, אם זה הכי קרוב ונגיש, אז למה לחפש במקום אחר? זה הדבר שהכי דיבר אליי והתחברתי אליו. וחזרתי בתשובה בצורה יותר רצינית בגיל 16 וחצי, הלכתי לאולפנה, ומשם, אחרי זמן מה, הכרתי את בעלי והתחתנתי בגיל 19. ממש, ממש בגיל צעיר. כן, כן, ובגיל 19 כבר הייתי נשואה עם כיסוי ראש, בגיל 20 הייתה לי ילדה כבר. וככה חייתי וניהלתי אורח חיים מוקפד של תפילות ולימוד הרגע הראשון שזה קרה, ושחוויתי את זה במלוא עוצמה, שלא יכולתי להכיל אותו, כשנפטרה ביתי השלישית. ולא נתנו לי לעלות בלוויה, ממש למקום הקבורה שלה. בשתי מילים, בת כמה הייתה? הייתה בת חודשיים וחצי, נפטרה מות הריסה, וזהו, זה שיגע אותי לחלוטין, אבל שיגע אותי. חזרתי מהלוויה, לא הייתה מיטה, לא הריסה, לא לול, לא כלום, עזב שהיה לי מוצץ. לא היה כלום, דז'ה-וו. אפילו את המחזור עוד לא קיבלתי אחרי לידה, כאילו, אני לא יודעת מה עושים עם זה. זאת אומרת, באופן מלאכותי, את אומרת, חתכו והשאירו אותך עם הכאב, השוטט דם הזה. ויותר מזה, אפילו מצבה לא רצו לעשות לה. והייתי צריכה להילחם על מצבה, ואפילו רק אחרי שנה הלוויתי כסף מחברה שתיתן לי להקים מקום להניח נר נשמה. בעלי מעולם לא לקח אותי לבית העלמין. עכשיו, השם נתן, אבל איך השם... את מחברת את זה עם יציאה מה... אוקיי. אז התחלתי לשאול שאלות. אם עשיתי את כל מה שמבקשים ממני, אם אני, לפי ההיבט שלי... צנועה. סליחה. ומקיימת מצוות, ועוזרת לאנשים, ועושה את כל מה שעושה מטוב ורצון לקיים ובאהבה, איך זה יכול להיות? מה קרה פה? למה הייתי צריכה לחוות את האובדן הזה של הבת שלי? מה עשיתי לא בסדר? זה שיגע אותי, שנה שלמה. את כעסת על האובדן או על איך שהתנהלו איתך באובדן? הכל, הכל. אני חושבת שכל מה שקרה זה הציף אותי 10 שנות נישואים שעלו וגעשו ולא מצאו ביטוי, כי לא היה עם מי לדבר, השם נתן, השם לקח, היא שם השם מבורך. לא ידעתי מה עושים עם זה, אין לי מי לדבר. רבנים, אין לי מי לדבר. יהיה בסדר, תעשי עוד ילד, זה לא פתרון. באותו רגע הבנתי שזה לא הפתרון, שזה לא אני. ואז אמרתי, די, נמאס לי לצביעות. כי אם עשיתי את מצוות כיסוי הראש, אם הנחתי את כיסוי הראש שלי, זה היה מתוך מטרה שיהיה לי שלום בית, כי את זה לא ראיתי בבית של ההורים שלי. אבל מה התובנה היותר עמוקה שחלחלה אליך? שחייב להיות פה משהו מעבר. משהו אני מפספסת בהבנות שלי, לא יכול להיות. האמונה לא תלויה בשום כובע, בשום חצאית ובשום מצווה. היא תלויה במהות שלך ובמה שאתה מאמין שנכון. ומשהו קיים מעבר לכל מה שאנחנו, איזושהי אינטליגנציה עצומה ומופלאה. אני חושבת גם עצם העובדה שאתה ברור, איזושהי צניעות כלפי... בוודאי, בוודאי. כוחות הקסומים האלה שאנחנו... וכשאתה חווה את זה ואתה רואה את הדבר המופלא הזה, יש
תראי, אני לא יכולה להתעלם מזה שכוח האמונה שלי הוא שיחזיק אותי על הרגליים. יש שם משהו שיותר חזק ממני, מהתת-מודע. אני רואה ששאפת משם, את מדברת היום על מלאכים, ואת מדברת על קבלה, ואת משתמשת ב... אמת. ואני רק אומרת שלצערי הרב, הדת נתנה לזה איזושהי מסגרת שמאוד מקבעת דברים, במקום לאפשר לדברים האמיתיים לגעת בהם. אני זוכרת שנסעתי לתל אביב, ובטקס חגיגי להוריד את כיסוי הראש נסעתי לז'קלין ליכנשטיין ונכנסתי אליה למספרה. שר דושת שלום אלוני. ואמרתי לה, אני רוצה להוריד את הכיסוי ראש, ואת יודעת שהיא מאוד מקורבת לקברות צדיקים ולעולם הזה. זה לא תנאי, זה לא החוזה ביני לבין אלוהים. והורדתי אותו וחזרתי הביתה עם צבע ג'ינזי, נועז, קצוץ. אני חושבת שכל החברה... וחשבת שכולם מסתכלים עלייך ברחוב? או לא היה לך אכפת בכלל? לא, הייתי כל כך שלמה שזה אי אפשר להאמין. כשהגעתי הביתה, אז חמי לא דיבר איתי זמן מה. המשפחה וחברים גם הסתייגו, כל החברים מהמסגרת הדתית, הלימודית, כולם נרתעו ואמרו מה קרה לזאת, יצא לתרבות רעה. ומשם הרגשתי כל כך טוב שלא היה מנוס מההחלטה הבאה פשוט לפרק את המסגרת ולצאת משם כי לא טוב לי. התגרשת? התגרשתי. אני למדתי שאחד התרופות הכי גדולות קודם לעזור לבן אדם זה להקשיב לו. לתת לו לבטא את עצמו, לפקוט, לשפוך, לדבר, כי מתוך זה עולים דברים שהוא לא יודע להגדיר אותם. אבל אני כמטפלת יודעת לשלוף את השורש של הבעיות. תני לי סיפור, את יודעת מה? בואי, תני לי סיפור של טיפול גבר. באה אישה שכל הזמן אומרת בעלי, כל הזמן בא אליי בטענות. אני לא יודעת מה הוא רוצה ממני, כל הזמן יש לו טענות. והוא מתנהג כמו ילד בבית, והיא לא מבינה למה זה ככה. עכשיו... היא לקחה בעל ממין זכר, לא במין זה. מסתבר שצריך קצת יותר מזה, ויש תוספות שהן באות ביחד. והיא חוותה פשוט גלגול. יותר נכון, היא הביאה אותו לטיפול. והרצון שלה היה להיכנס להיריון, ורק בגלל זה הוא הסכים לבוא לטיפול על ידי חוצנים. הנה מקרה למשהו שמגיעים בשביל טיפול חוצנים. ואני אמרתי, אוקיי, תשמע, הם לא צריכים אותי, הם עושים את העבודה מצוין, בוא ננצל את זה בשביל עוד משהו. ואז שמעתי את התלונות שלו, שמעתי את ההיבט שלו, ומרכזתי את זה לאיזושהי שאלה שתאפיין בעצם את מערכת היחסים שלהם. ומאיפה הכעס שלו, ומאיפה המטען הזה שיש לו? ומה התברר? מתברר שהיא הייתה אמא שלו. והיא יצאה מהבית, והוא עשה משהו במטבח, והבית עלה באש, והוא היה בפנים, והיא הייתה בחוץ, והיא לא יכלה להציל אותו. הוא ראה אותה מבפנים, היא הייתה בחוץ, היא לא יכלה לגשת להציל אותו, ומאז הזיכרון שלו, שהפקירה אותו, שהיא נטשה אותו כילד, נשאר לו חרוט בתודעה, ומשם הטענות והקושי. ועד שהיא לא שחררה את הילד הזה, והוא לא הבין שהוא הילד הזה, לא יכול לבוא ילד לתוך הזוגיות הזאת. היום היא בהיריון. אני חושבת שזה אחד הדברים הכי חשובים, זה להקשיב לצרכים של האדם, למה הוא בעצם רוצה להגיד לך. הוא יכול להתלונן על מערכת יחסים, על עבודה שהוא לא מצליח בה, אבל תמיד מסתתר שם משהו הרבה יותר עמוק. ואני שואפת אל הרבה יותר עמוק, אז זה מה שמעניין אותי.